צוות המשחק, השופט הראשי יעד מזרחי, עוזרי השופטים אלכסיי לקצייב. אולי עכשיו נראה את ההזדמנות הראשונה לכפר סבא, עד כאן זה נראה טוב, ברוכיאן עם ההגבהה מצוינת לרחבה, וזה 1-0! כפר סבא עולה כאן ליתרון, וזה קורה בדקה 11 למשחק. התקפה הראשונה מצוינת של הפועל כפר סבא, רז ברוכיאן עם ההגבהה, ואיזו טעות של מלול, איזו טעות של השוער של יפו. ג'ון אוגו. ועכשיו הכדור נכנס לתוך הרחבה, וזה 1-1! וואו, דקה 28! כן, אז אמרנו שיפו הולכת ומתקרבת אל השער שלה, וזה עבד. וזה גיל יצחק. גיל יצחק שכובש את השער, שער המשווה כאן למכבי יפו. ואיזה כדור נזרק אל המגרש, ועכשיו יש במגרש שני כדורים, אבל אנחנו הולכים עם הכדור הנכון ועם ההזדמנות הזאת של כפר סבא! או, והפעם הוא מציל אותם, הפעם אלמוג מלול מגיב מצוין ומציל את מכבי יפו ממבוכה. ויורין ברום עכשיו מנסה לגנוב את הכדור, אבל ג'ון אוגו מקדים אותו, ועכשיו זאת ההזדמנות של כפר סבא. יש שחקן פנוי בצד שמאל והכדור הולך אליו, זה יכול להיות 2-1 לכפר סבא! לא! איזו החמצה מטורפת, דניאל אלמליח במצב של 1-1 מפספס את ההזדמנות הגדולה שלו להפתיע כאן את יפו ולעלות ל-2-1. והנה עכשיו ההזדמנות של מכבי יפו! וואו! וואו, זה היה קרוב, דרוויש, דודי דרוויש רצה אולי לעשות משהו שקצת מזכיר או אולי דומה, דובב גבאי, כאשר ג'ון אוגו מחזיר את הכדור לשוער שלו, וכאן, כן, כן, הוא היה מחוץ לרחבה ודיברנו על השטויות שהוא עושה, והנה עוד שטות אחת שהוא עושה, הוא לפחות אחד משני השחקנים שנמצאים שם, כל הקומה קופצת שם, כל החומה קופצת שם, וגם שחקני כפר סבא, ועכשיו הכדור הולך, או, ומלול בהצלה גדולה, אבל ההתקפה הזו עדיין לא נגמרה, כפר סבא תנסה עכשיו להכניס את הכדור לתוך הרחבה, ומלול, אלמוג מלול שכב עליו כדי להגן עליו, וזהו, המשחק הזה נגמר, שלא לומר הסיוט הזה נגמר, ואנחנו ב-1-1 כאשר כפר סבא עוצרת את יפו, שחשבה להיצמד אל הצמרת היום, אבל